וושינגטון וויזארדס מנצחים את יוטה ג'אז בפעם השנייה העונה, ובכוונה אני דווקא לא התחלתי את הסרטון הזה מדני אבדיה ווושינגטון וויזארדס, כי פשוט דני במשחק הזה לא תרם בשום דבר ולא היה מעורב במשחק, ושוב פעם אפשר לראות שהוא מאבד דקות משחק יקרות בגלל עבירות מוקדמות. כרגע דני עוד רוקי ועדיין סולחים לו על הדברים האלו, וכל הזמן אומרים שזה חלק מתהליך הלמידה, ולא היה לו באמת מחנה אימונים בתחילת העונה וסאמר ליג וכן הלאה וכן הלאה. אפשר לדבר על הדברים האלה באמת עד מחר. העניין הוא שבסופו של דבר, נכון לרגע זה, המזל הגדול שלו שאין אף שחקן שנמצא בספסל על העמדה שלו שיכול באמת להיכנס ולהחליף אותו באופן מיידי, כי אם הוא יעשה את הדברים האלה בשנה השנייה, השלישית והרביעית שלו, יבואו שחקנים רעבים מהספסל, לא משנה באיזה קבוצה הוא יהיה, לא משנה כמה יהיה לו איזה רול משמעותי בקבוצה, יבואו שחקנים שיהיו רעבים לקחת לו את התפקיד, ואם הוא מאבד ככה את המקום שלו על בעיית עבירות, זה לא על פציעות וזה לא על שום דבר אחר, הוא יהיה בבעיה בהמשך, כי יבואו שחקנים שיבואו לנגוס לו בדקות, ואולי גם בסופו של דבר יורידו אותו לספסל, הדברים כאלה. ה-NBA זה ליגה של מקצוענים, ובסופו של דבר כולם שם באים להילחם על החוזה שלהם. לאף אחד לא באמת אכפת יותר מדי, בטח שאתה בקבוצה מפסידה, מהקבוצתיות. בוא נגיד שכל הקלישאות שקשורות לכדורסל מנצח וכל הדברים האלה, זה באמת לא רלוונטי בסיטואציה הזאת. מה שרלוונטי מבחינת כל אחד כרגע זה נטו האינטרס האישי שלו. ראסל ווסטברוק משחק בשביל הטריפל דאבלים שלו, ברדלי ביל משחק בשביל להיות הקלעים מצטיין בליגה, וסקוט ברוקס נותן לשחקנים שהוא חושב שיוכלו לנצח לו את המשחקים בשביל לקבל איזושהי משרה, בין אם זה בוושינגטון או בקבוצה אחרת בעונה הבאה. כל אחד בסופו של דבר חושב על עצמו, וגם דני חייב להתחיל לחשוב על עצמו יותר. אסור לו לאבד את הדקות היקרות האלה במשחקים על עבירות, ואני יודע שבסופו של דבר שמים אותו לשמור על שחקנים שהם מובילים כדור, כמו לדוגמה היום ג'ו אינגלס, והוא מנסה הרבה פעמים להימנע מהעבירות, אבל לפעמים הוא גם יותר מדי אגרסיבי, וזה בא לידי ביטוי בעבירות, ולפעמים עדיף לו לוותר על הסל, אבל להישאר על המגרש, כמו שראינו את רואה צ'ימורו עושה במשחק הזה. אז אני לא אשקר לכם, אני לא ראיתי את כל המשחק היום, כי באמת היה לי קשה מאוד לצפות ולעשות, אפילו לא ידעתי אם אני אעשה את המעקב דיה הזה, אבל בסופו של דבר אמרתי שאני הבטחתי ושמתי את המילה שלי שאני הולך באמת לעקוב אחרי כל משחק ומשחק שהוא משחק. אז זה מה שעשיתי, הוא סיים עם שני ריבאונדים, חסימה וארבע עבירות ללא זריקה לסל, שהייתה לו הזדמנות, אתם תכף תראו את זה בווידאו הקצר מאוד שלנו היום לצערי, שהיה לו הזדמנות לזריקה שהוא פשוט לא לקח. אז אנחנו לא ניכנס יותר מדי לסטטיסטיקות, בואו נקפוץ ישירות לוידאו. אז וושינגטון חוזר לחמישייה הקבועה שלה, שברדלי ביל חוזר אחרי שבמשחק הקודם הוא היה בחוץ. דני, כמו שאמרתי, צובת על ג'ו אינגלס במשחק הזה, שחקן שמשחק את הפיק אנד רול בצורה מאוד מאוד סבלנית, הולך שוב ושוב אחורה קדימה ומנסה למצוא את הזריקה הכי טובה, בין אם זה בשבילו ובין אם לשחקנים אחרים. כאן העבירה הראשונה של דני, כאן העבירה השנייה של דני על דונובן מיטשל, שפה לדעתי באמת לא היה שום דבר מבין כל העבירות שלו במשחק הזה. הוא באמת מנווה אותו בצורה טובה, ולדעתי יש פה חסימה נקייה לחלוטין. אני גם מסכים עם החוסר הסכמה הזה של דני על השריקה. בהמשך, דני מוריד את הריבאונד הראשון שלו בתחילת הרבע השני, כשהוא חזר למגרש אחרי שירד אחרי העבירה השנייה שלו, ושתי דקות בתוך הרבע השני הוא עושה את העבירה השלישית שלו, ושוב יורד לספסל עד סוף המחצית. חשוב לציין שאף שחקן בוויזרדס לא מנסה לעבור כל כך חזק בחסימות, ובאמת שיש פה מגע מיותר של דני, הוא לא חייב לרדוף אחריו בצורה כזאת, מקסימום יקבלו סל. בדיוק כמו שקורה עם שאר השחקנים בקבוצה, ובדיוק כמו שקרה בסיטואציה הזאת בתחילת הרבע השלישי, ג'ו אינגלס, אפשר לראות איך הוא משחק את הפיק אנד רול שוב ושוב עם רודי גובר, סבלני עד שמשיג את הזריקה שלו. גם כאן התקפה לאחר מכן, שוב ג'ו אינגלס לוקח את דני שמאלה, כאן דני משיג את החסימה היחידה שלו במשחק, ואז עוצר אותו שוב פעם מתחת לסל ומוריד את הריבאונד. כאן בהתקפת מעבר, ווסטברוק מנסה למצוא את דני, אבל ללא הצלחה. ואז שוב פעם במעבר, ווסטברוק מוצא את דני, ודני לא זורק לסל כשהוא לבד לחלוטין, הוא מחפש את ברדלי ביל שיש עליו שמירה, ואני לא יכול להבין את זה, כי אין לו את הפריבילגיה לא לזרוק את הזריקות האלו. ברדלי ביל לקח מעל 30 זריקות במשחק הזה, וכבר בסיטואציה הזאת יש לו מספיק זריקות, בוא נגיד שזה לא מה שחסר לו. דני חייב לקחת את הזריקות או לייצר לעצמו בדרך לסל, עד שהוא סוף סוף מקבל הגעת בכדור בהתקפה. בוא נגיד שזה לא שההתקפה הזאת יניבה משהו יותר טוב ויותר חכם מהזריקה שהייתה לו. מה שהוביל בסופו של דבר מהצד השני לירידה לא טובה של וושינגטון להגנה, ודני מקריב כאן את העבירה מתחת לסל. כאן יש עבירה, הוא מוריד את היד השמאלית שלו בהחלט, עבירה רביעית שמורידה אותו לספסל עד לשניות האחרונות של המשחק, שבהם הוא כבר לא יכל להשפיע, הוא נכנס נטו בשביל לשחק הגנה, וזה פשוט חבל לראות את זה. הסיטואציה הזאת באמת שאני לא יכול להאשים אף אחד אחר, כי ב-NBA בסופו של דבר עובדים בתבניות. ברגע שאתה מקבל את העבירה השנייה שלך ברבע הראשון, אתה יורד לספסל. את העבירה השלישית ברבע השני, אתה יורד לספסל, ואת העבירה הרביעית ברבע השלישי, אתה גם כן יורד לספסל, כדי
לשמור אותך לרבע האחרון, והסיטואציה הזאת סקוט בוקס לא היה צריך אותו לרבע האחרון, כי וושינגטון הסתדרה טוב בלעדיו, וניצחה את המשחק למרות שהיא כמעט גם השמיטה את היתרון שלה בסיום, שהיה יתרון כבר כמעט של 19 נקודות או 18 נקודות אם אני לא טועה, ודני יהיה חייב לשמור על הדקות שלו ולנצל אותם בצורה מקסימלית, לא יכול להיות שגם ב-10 דקות האלו, עד שיש לו את ההזדמנות לזרוק, עד שיש לו הזדמנות לייצר כלשהי, הוא לא לוקח את זה בשתי ידיים ולא באמת לוקח את הכדור לסל, לוקח את השלשה, עושה משהו, כי בסופו של דבר, נכון שהוא שומר בהגנה טוב, אבל אף אחד לא מסתכל היום על נתונים הגנתיים של וושינגטון, בטח שהיא קבוצה כל כך רעה בהגנה. ואת זה צריך לזכור, בסופו של יום רק אנחנו צופים, או האוהדים של וושינגטון צופים במשחקים שלהם, יחד עם הקבוצות שבאמת משחקות נגדם. אבל אף אחד לא מסתכל ואומר, מעניין איזה נתונים סטטיסטיים הגנתיים היו לחלק מהשחקנים שלא קלו במשחק הזה. כל מה שמסתכלים עליו, כשנכנסים אולי למשחק של וושינגטון נגד, לא משנה מי, זה הטריפל דאבל של ראסל ווסטברוק לראות כמה הוא עשה, וברדלי ביל לראות כמה נקודות הוא קלה. אם יש מישהו אחר שיוצא דופן, שמים לב אליו. אם לא, לאף אחד לא אכפת. ואת זה צריך לזכור בסופו של דבר ב-state of mind שלו להמשך. חברים, היה מעקבדיה באמת קשה לעריכה, כי לא ידעתי באמת איך לעשות את זה ואם בכלל לעשות את זה. בסוף העליתי, ממשיך בעקביות שלי לאורך כל משחק ומשחק של דני העונה. תודה רבה שצפיתם. יאללה ביי.